ערב טוב, אז אני טל צופי ממוסך המהיר, מוסך וסדנה לרכבי 4 על 4. ההתמחות היא זה רכבי, לרוב הג'יפים היפנים, בעיקר סוזוקי, גרנד ויטרה, ג'ימיני, גם טויוטות, אבל היום אנחנו נתמקד בעיקר בסוזוקי גרנד ויטרה. הדגם של הקבוצה המדהימה שיש לנו, מ-2006 ומעלה, 6 עד 15. נסביר קצת על הרכב, נסביר על תקלות, על איך לבדוק ומה לבדוק, וזהו, נראה לי שהכי טוב זה שנלך לרכב, ומשם נתקדם על ההסברים. טוב, אז יש לנו פה גרנד ויטרה, דגם מ-2009 ומעלה, מנוע 2400. מבחינת מכלים, שמנים, אזורים, אנחנו פחות או יותר זהים. אנחנו ניגע ונסביר על שניהם. נתמקד בעיקר להכיר את המכלולים, להכיר את סוגי השמנים, מה בודקים לפני טיול, בעצם לפני שיוצאים לנסיעה ארוכה עם הרכב, כדי לחזור מה שנקרא בחתיכה אחת ובלי נזקים. די דברים פשוטים, רכב מאוד מאוד אמין, עם תחזוקה טובה ויד על הדופק מה שנקרא, ולשים לב לכל פרטים, כל הפרטים החשובים. זה רכבים מדהימים, וזהו, בואו נעבור להסבר. טוב, אז אנחנו נדבר קודם כל על הנושא הכי חשוב נקרא לו, וזה הנוזל קירור של המנוע. יש לנו בעצם שני אזורים שאנחנו צריכים לבדוק בהם, ויש חשיבות איך אנחנו בודקים ומתי אנחנו בודקים. מומלץ לדעת איך לתפעל את הדבר הזה, ולא לפתוח סתם ככה על דעת עצמכם, מי שלא מכיר ולא יודע. יש פה טמפרטורה לא קטנה במערכת הקירור, אפשר לקבל גביעות ודברים גם יותר מורכבים. אז צריך באמת לדעת מה עושים, כי יש פה גם לחץ וגם טמפרטורה גבוהה שצריך להיות מודעים אליהם. אז לדעת מתי לבדוק ואיך, זה מאוד חשוב. מבחינת האזורים, אז יש לנו את הפקק העליון, שזה בעצם הנוזל קירור של המנוע, בעצם היציאה לכיוון הרדיאטור. ויש לנו את מיכל העיבוי, שזה מיכל העודפים, שבשניהם אנחנו נבדוק. יש לי הרבה אנשים שאומרים, בדקתי במיכל עיבוי וראיתי שזה תקין. זה לא נכון, כי מפה יכולים להיות 1001 תקלות. אז בודקים תמיד בשניהם וצריך לדעת איך ומתי לבדוק. מבחינת בדיקת נוזל קירור באזור של הפקק העליון, הפקק לחץ בעצם, של מערכת הקירור, אנחנו נבדוק אותו אך ורק כשהרכב קר לחלוטין, לא אחרי שהנענו לחמש דקות ולא דקה, קר לחלוטין, לא עונה ולא כלום. פותחים אותו, אנחנו נראה תכף איך לפתוח, זה שני סיבובים עם לחיצה, ואנחנו נצטרך לראות נוזל קירור כמעט עד לחלק העליון, נסביר גם על זה. זה דבר שצריך להיות תמיד מלא עד הנקודה שאנחנו נסביר עליה, לא צריכים להיות שם חוסרים, זה מערכת סגורה. ברגע שיש חוסר, יש בעצם תקלה שצריך לטפל בה ולבדוק אותה. מערכת קירור מאוד מאוד חשובה. הנזק שיכול להיגרם למנוע הוא מהיר מאוד, אז צריך לשים דגש ולבדוק את המערכת הזו. במיכל העיבוי אנחנו יכולים לפתוח תמיד, גם כשהמנוע חם, אחרי נסיעה, לפני נסיעה, אין בזה איזושהי, אין לחץ באזור הזה, וזה גם משהו שאפילו אפשר לא לפתוח אותו, אלא להאיר עם פנס ורואים מפלס של מקסימום. הנוזל צריך להישאר גם שם סטטי, לא לעלות, לא לרדת, אותו דבר. מערכת סגורה יכול להיות בין טיפול לטיפול, זאת אומרת, אחת ל-15,000 קילומטר, יכול להיות חוסר קטן של נוזל קירור, אני מדבר על כוס אולי וגם זה לא. אז באמת לשים דגש ולעקוב אחר המערכת הזו. טוב, אז עכשיו אנחנו נפתח בעצם את הפקק, פקק הלחץ בעצם של המילוי של נוזל קירור. אני חוזר ואומר רק על רכב כבוי וקר לחלוטין. לא לפתוח ולא להסתכן מיד אחרי נסיעה או רכב יתחמם לי ואני רגע פותח לבדוק מים. לא. גם אם זה קורה, נותנים לרכב להתקרר לפחות חצי שעה, וגם שפותחים, פותחים עם סמרטוט. אז נעבור לפתיחה, זה בעצם שני שלבים. סיבוב אחד למצב הזה, ולחיצה, ועוד פתיחה. יש לנו פה את ה... אפשר לראות את הנוזל קירור. יש לנו את הפקק עצמו, שתכף נסביר על פקק תקין ופקק לא תקין. אז זה בעצם מפלס נוזל קירור תקין. אני נלחץ קצת על הצינור העליון שיוכלו לראות את זה. רואים את המפלס ממש עולה כלפי מעלה.
זה הנקודה שצריך להיות בו נוזל קירור, זה מצב תקין. נעבור למכסה הרדיאטור, אז בעצם זה מכסה מקורי, חדש. יש לנו כמה בדיקות שאנחנו עושים. אחד זה בעצם לחיצה, לראות שהוא קפיצי. שתיים, וזה נקרא לזה המחלה הידועה, החלק הזה הוא שסתום שעשוי מפלסטיק, וברגע שהוא מצהיב, זאת אומרת, כשאתם לא רואים אותו שחור כזה, אלא מתחיל להצהיב, כמו פלסטיק שמצהיב, נהיה ממש צהוב בהיר, זה הזמן להחליפו, ולא לחכות שהדבר הזה יישבר, כי זה יכול לקרות תוך כדי נסיעה, לא שמים לב, ונזקים למנוע הם יכולים להיות מהירים מאוד. אתן לכם דוגמה על מכסה רדיאטור שלא הוחלף בזמן. אפשר לראות שבעצם השסתום לא קיים אפילו. אני אשווה רגע בין שני המצבים. אז יש לנו פה שסתום קיים, פה אין בכלל שסתום, זאת אומרת הפקק שאמור להחזיק 1.1 בר, כביכול לא קיים במערכת. במקרה הזה, בלחץ, בנסיעה, זאת אומרת מערכת קירור צוברת לחץ, עם הנסיעה המפלס פשוט יצא, יעברו כל המים למחל העיבוי, יתמלו, יצאו החוצה מהאזור הזה, ומה שנקרא, יהיה חוסר גדול של נוזל קירור במנוע. בהרבה מקרים לא ניתן לראות את זה בשעון החום, זאת אומרת, יוצא נוזל, נכנס אוויר, חיישן טמפרטורה יכול לא לזהות את זה, וזה במצב הזה הכי קלאסי שברכב הזה ספציפית, הלך מנוע על מכסה רדיאטור. נזק מאוד גדול על גרושים יחסית ביחס למנוע. אז נושא מאוד רגיש, חבר'ה, שימו לב לעניין הזה. אוקיי, הדבר הבא שאנחנו נדבר עליו הוא בעצם הנוזל ההידראולי של מערכת ההיגוי. הפקק והמכסה עצמו, המכל עצמו, חלק העליון שלו בצבע כתום. השמן הוא שמן הידראולי מסוג דקסטרון 3, שמן אדום, כמו שמן גיר בהרבה רכבים. מערכת פשוטה לחלוטין, יש לא מעט נזילות וכל מיני תקלות, לא ניכנס לזה עכשיו. מערכת פשוטה לחלוטין, לבדוק אותה, בעצם פקק, יש לנו מפלס של מינימום מקסימום, מומלץ לבדוק שהרכב כבוי, אפשר להסתכל עם פנס, נוזל צריך להיות תמיד במקסימום. אוקיי, אז אנחנו נקפיד תמיד שהנוזל יהיה בקו של המקסימום, אפשר לראות אותו פה, מסתכלים עם פנס, מאירים כלפי פנים כדי שנוכל לראות ההשתקפות של הנוזל, די פשוט, ממלאים כשהרכב כבוי עד לקו של המקסימום ולהקפיד על זה, זה הכל. הדבר הבא שנדבר עליו זה נוזל בלמים. בכוונה אני אומר נוזל בלמים ולא שמן, כי זה נוזל. שתי דברים קטנים שאני אגע בהם, מומלץ להחליפו כל שתי טיפולים, בעצם כל שנתיים, או 30,000 קילומטר, הנוזל בעצם סופח לחוט, וטמפרטורת רתיחה של הנוזל בלמים יורדת. זאת אומרת, אלף ואחד דברים, מי דוושה ספוגית שתהיה, בעצם הנוזל יכול להקציף, וכך לגרום בעצם לפעולה לא תקינה של הבלמים. מה גם, יש לנו את מערכת הטראקשן ברכב הזה, עדיף שיש שם נוזל טוב ואיכותי. המערכת הזו עובדת ועובדת קשה. צריך לדאוג לפחות לנוזל שנמצא במערכת הזו. יש לנו פה בעצם מפלס של מקסימום ומינימום, ויש לנו פה חיישן קטן שמטריע לנו על בעצם מפלס נוזל בלם. הרבה לקוחות אומרים לי, טל, יש לי נורת בלם יד דולקת והבלם יד למטה. אז זו נורה מאוד מאוד חשובה וצריך לתת לה את מלוא הכבוד, כי מה שהיא אומרת ברגע שהבלם יד למטה, מה שהנורה אומרת זה בעצם מפלס נוזל בלמים מתחת למינימום. זה יכול להיות מנזילה, במקרה הכי גרוע, ועד לבעצם רפידות בלם שחוקות, ובעצם המפלס יורד כלפי מטה, כי יש יותר מקום לרפידות. אז חשוב מאוד לשים לב למנורה הזו ולהתייחס אליה. אוקיי, דבר הבא שנדבר עליו, דבר גם מאוד מאוד חשוב, וזה שמן מנוע. אצלי במוסך אנחנו משתמשים בשמנים של חברת קסטרול. הצמיגות למנועים שמומלצת גם ל-2400 וגם ל-2540, סינתטי מלא. המנועים האלה צורכים שמן, וחשוב מאוד לבדוק שמן אחת לתקופה של שבועיים, שלושה, חודש, כל אחד ולפי הצריכת שמן במנוע שלו. זה עניין של 5 דקות, וזה יכול לשמור מאוד על המנוע. אז ממליץ לעשות את הבדיקה הזו, בדיקה די פשוטה. מפה אנחנו ממלאים את השמן מנוע. אוקיי, פקק פשוט שאנחנו פותחים, שמים משפך, ממלאים לפי הצורך.
אנחנו לא, גם אם אנחנו רואים חוסר במדיד, אנחנו לא נמלא עכשיו 2 ליטר בבת אחת, או ליטר, או משהו בסגנון. מומלץ תמיד למלא לאט לאט, ברמה של 100-200 גרם כל פעם, לתת לשמן רגע לרדת, ולמדוד שוב במדיד, לראות לאן הגענו, כל פעם להוסיף קצת, על מנת לא לשים יותר מדי שמן במנוע. את הבדיקה עצמה של השמן אנחנו נעשה כשהרכב קר, וכשהוא עומד במישור, לא בזווית, כדי שלא יהיה לנו השפעה של בעצם אגן השמן שעומד בזווית ואז המפלס לא יהיה נכון. הבדיקה נעשית על ידי מדיד השמן שאנחנו נוציא אותו. אנחנו ננגב, תרשו לי לנגב עם הידיים, זה מכונאי אמיתי. אז אנחנו נוציא וננגב את המדיד עם סמרטוט, נחזיר חזרה. נחכה שנייה או שתיים ונוציא בחזרה את המדיד, נחזור למצב הזה. ובעצם יש לנו 2 נקודות, יש לנו נקודה של מקסימום ונקודה של מינימום. השאיפה שלנו תמיד שהשמן יהיה במקסימום, עדיף שלא יהיה חוסרים. זה נקודה כבר נמוכה מאוד במנוע, אנחנו לא רוצים להישאר בה. אם אנחנו בין לבין הנקודות, זה לא משהו שיאסור עלינו מלנסוע, זאת אומרת אפשר לנסוע עד ל... מקום שבו נקנה את השמן ונוסיף, כמובן שניתן לאוטו להתקרר, אבל עדיף תמיד לעשות איזשהו קר לחלוטין, ושוב לשאוף תמיד שהמנוע יהיה עם כמות השמן המקסימלית שהוא צריך, שזה בעצם נקודה עליונה. השמן הבא שאנחנו נדבר עליו זה שמן גיר. המדיד שלו נמצא בחלק האחורי של המנוע, בצד ימין, בכיוון נסיעה. שמן גיר בודקים כשהרכב, עדיף תמיד לבדוק אחרי שהרכב חם, זאת אומרת אחרי נסיעה, ואנחנו נעשה בעצם את הבדיקה עם רכב מונע. כאשר סיימנו את הנסיעה והרכב הוא בטמפרטורת עבודה, הרכב יישאר מונע, אנחנו נעביר את כל ההילוכים מפארקינג לאט לאט, הילוך הילוך עד ל1, ונחזיר חזרה לפארקינג או ניוטרל, עדיף בפארקינג. נוציא את המדיד, ננגב ונחזיר חזרה ונראה בעצם את מפלס השמן עד לאן הוא מגיע. כרגע זה לא רלוונטי כי הרכב פה כבוי, אבל יש לנו נקודה של קולד והוט בשתי מצבים. נסיעה מאוד מאומצת, אנחנו נגיע לנקודה העליונה. אני מדבר עכשיו על נסיעה שיוצאים מהמרכז עכשיו לטיול וביום חם, אז אחרי עבודה הרכב בעצם יגיע, השמן יגיע עד לקו העליון. אחרי נסיעה די קצרה הוא יגיע לנקודה הזו, שזה נקודה אחת בחום של השמן. אנחנו בעצם נבדוק צבע, נבדוק כמות, לא ניכנס ונרחיב יותר מדי כדי לא לבלבל אתכם עם עניין של שמן גיר, כי זה קצת מורכב, אבל לבדוק שיש שמן ברמה של מספיק כדי להמשיך נסיעה, או מספיק כדי להבין שזו התקלה ברכב ובגלל זה הוא לא נוסע. סתם דוגמה, אם מוציאים והמדיד יבש לגמרי אחרי נסיעה, אז שיהיה לכם איזושהי אינדיקציה. דבר קטן ואחרון, נוזל שמשות, בכל זאת נסביר גם על זה. זה המחל, די פשוט, 1001 סוגים של נוזלים אנחנו מכירים, פשוט שמים עד למעלה וזה הכל. נושא רגיש נוסף וחשוב מאוד הוא עניין הרצועה ומותחן רצועה. נדבר ונסביר על העניין הזה, כדי שתדעו בבדיקה די פשוטה איך לראות מתי להחליף מותחן, מתי אתם מסתכלים שהרצועה תעוף החוצה. אפשר לראות את זה די בקלות. רצועת אביזרים זה רצועה שמניעה מגל הרכובה של המנוע, היא מניעה את כל האביזרים, כשמה קני, שזה משאבת מים, מדחס מזגן, הגה כוח, אלטרנטור, כל רכיב הוא רכיב מאוד מאוד חשוב. הרצועה הזו נמתחת על ידי המותחן, אז זה חלק מאוד מאוד חשוב, מומלץ לשים מותחן מקורי, חליפיים לא מחזיקים, זו המלצה שלי. לגבי בדיקה של המותחן, אז בעצם אנחנו נסתכל שהרצועה עצמה נמצאת על גלגלת המותחן ולא בולטת החוצה. ברגע שהרצועה מתחילה להיפלט החוצה, זה אומר שהקפיץ של המותחן נחלש והוא עושה דבר כזה. הוא בעצם מקבל זווית, ומה שהוא עושה הוא בעצם פולט את רצועת אביזרים החוצה. דבר המוביל לזה שהרצועה תעוף. הדבר הכי קריטי מהכל היא משאבת המים. לא יהיה מה שיסחרר את נוזל הקירור במערכת הקירור.
וזו הסיבה שזו מערכת מאוד מאוד חשובה. מן הסתם שלא יהיה לנו הגה כוח, לא יהיה מזגן ולא יהיה אלטרנטור שבעצם מספק את המתח לכל המערכות ברגע שהרכב מונע. בעצם אנחנו יכולים לראות פה שהרצועה, המותחן הזה הוא עדיין תקין, הרצועה עדיין נמצאת בתחום של גלגלת המותחן, זאת אומרת הרצועה לא בולטת החוצה, אפשר לראות את זה פה בצורה טובה יותר. ברגע שהרצועה תתחיל לעבור את הגלגלת, זאת אומרת תבלוט החוצה לפה, זה הזמן להחליף את המותחן ולא לחכות מעבר לזה. עכשיו אנחנו בעצם מתחת לרכב, כמו שאתם רואים. אנחנו נדבר על רכבת הכוח של הרכב, ממנוע, גיר, תיבת העברה וסרנים. ניגע בכל דבר די בכלליות, שיהיה לנו הסבר בעצם מסודר. אנחנו נתחיל בעצם המנוע נמצא בקדמת הרכב. מיד לאחריו יושבת תיבת ההילוכים, שזה בעצם הגיר. פה מתבצע בעצם המנוע מעביר כוח לתיבת ההילוכים. יש לנו כל מיני הילוכים בפנים, לא ניכנס עכשיו לכל העניין הזה, מה שמאפשר לנו בעצם לנסוע ולטפס במהירויות. לתיבת ההילוכים מחוברת תיבת העברה, שזה בעצם הטרנספר בשפה המקצועית נקרא לזה. בעצם מה שמעביר לנו את כל הכוח שמגיע מהגיר ומחלק אותו לשני סרנים. בתיבת העברה שלנו יש את הילוך הכוח, בעצם את הילוך הלואו, שמתבצע בפנים. התיבה היא תיבה ששולט במנוע חשמלי, זאת אומרת שאנחנו מעבירים מהבורר מ-4H ל-4H לוק, יש לנו מנוע חשמלי על תיבת העברה שנועלת דיפרנציאל מרכזי שיושב בתוך היחידה הזו. כמו שאנחנו יודעים, הרכב שלנו הוא 4x4 קבוע. כשאנחנו נכנסים לשטח, אנחנו צריכים לנעול את הדיפרנציאל המרכזי, ואנחנו נעבור ל-4H לוק. כשנצטרך לעבור לאיזשהו טיפוס או משהו קצת יותר טכני, או איזו עלייה מואמצת שאנחנו צריכים בעצם הילוך עם יחס העברה נמוך יותר, אנחנו נעביר את בורר מצב 4x4 למצב low lock, שזה בעצם ההילוך הנמוך ברכב. יש לנו המון כוח זמין בהילוך הזה. זה לגבי התיבה. לתיבה מחוברים שני גלי עיניה, בעצם דרייב שפטים. יש לנו פה אחד שהולך לדיפרנציאל האחורי, ויש לנו פה מעל הגשר גיר, יש לנו גל עיניה שהולך לדיפרנציאל הקדמי. ניגע בכוונה בחלק הקדמי קודם כל. דיפרנציאל רגיל לחלוטין, פשוט, מכיל שמן, שהבדיקה של השמן הזה בעצם נעשית לרוב במוסך. אין לנו מדיד שמן, יש לנו בעצם פקקים, פקק מילוי ופקק ריקון, ובורג מילוי, וזה בורג ריקון. הבדיקה נעשית על ידי פתיחה של פקק המילוי, רואים את המפלס ובודקים את צבע השמן וטיב השמן ומחליפים לפי הצורך. בעצם לדיפרנציאל הקדמי וגם לאחורי מחוברים שתי ציריות. יש לנו פה צירייה בצד ימין וצירייה בצד שמאל. אלה החלקים שבעצם מעבירים לנו את הכוח מהדיפרנציאל, בעצם מהדיפרנציאל הקדמי, לגלגל עצמו. זה בעצם כל השרשרת. אותו כנ"ל לגבי הדיפרנציאל האחורי שנמצא לנו בחלק האחורי של הרכב. אותו צורת בדיקה, אותו שמן. גם פה יש לנו צירייה אחת בצד שמאל וצירייה אחת בצד ימין, שמעבירות את הכוח מהדיפרנציאל עצמו לגלגל בעצם, לנבה שמעבירה את זה לגלגל. זה ככה בכללי כל הבריף על רכבת הכוח של הרכב. יש לנו עוד כל מיני מכלולים כמו משולשים, זה משולש תחתון אחורי וזרועות,
שצריך לבדוק אותם ולהסתכל עליהם. זה כבר דברים שבעצם מתבצעים על ידי המוסך ותחזוקה. יש לנו את מערכת הבלימה האחורית, אבל שוב, זה כבר נקודות שמוסך מטפל ובודק אותם. נושא נוסף רגיש זה עניין הגשר מיגונים. יש לנו כל מיני סוגי מיגונים. זה למשל מיגון של חברת אספיר, יש לנו את הגשר הזה. הרבה פעמים הגשר הזה מתעקם ונוגע באגזוז, עושה רעש מאוד מאוד חזק. אז במידה והייתם בשטח, שומעים אחר כך רעשים, דפיקות, כל מיני דברים לא נעימים. תרדו שנייה אחת מתחת לרכב, תסתכלו שהגומייה הזו בדרך כלל לא קופצת החוצה. תסתכלו שהמרחק פה הוא לא מרחק שהחלק הזה בעצם האגזוז נוגע, זאת אומרת הגשר הזה יתעקם. זה דבר שקורה לא מעט. דבר נוסף שחוטף מכה צריך להיות די חזקה כדי לגרום בעיה, זה בעצם גשר הגיר, הכל המכלול השחור הזה. ברגע שהוא חוטף מכה די חזקה או שטיפסתם על איזשהו משהו ובעצם המקום הזה נוגע בו סלע ולוחץ עליו בצורה חזקה, בעצם הרכב יושב עליו. אתם תתקלו במצב שלא תוכלו להעביר הילוכים בידית ההילוכים. זה קורה כי זה בעצם לוחץ והגיר עצמו לוחץ ממש על ידית ההילוכים. אז תשתדלו עד כמה שאתם יכולים לא להגיע למצבים האלה, וגם אם כן לא להילחץ. במקרים שהגשר הזה מתעקם, לרוב אפשר לפרק וליישר אותו. צריך להיזהר על אזור הברגים האלה, אבל צריך לדעת מה עושים. בלי שיודעים מה פותחים או משהו בסגנון, אל תנסו לפרק את זה אם אתם לא באמת יודעים מה אתם הולכים לעשות ואיך ליישר, ויש מצבים קיצוניים שצריך להחליף גם את הגשר הזה. אוקיי, אז אנחנו בכיוון, בחלק הקדמי בעצם של הרכב, כיוון נסיעה הוא לצד הזה. פה יש כל המכלולים של הסרן הקדמי, מכלולי היגוי והכל, שאנחנו ניגע בהם עכשיו. יש בעצם את המשולשים, משולש קדמי שמאל וקדמי ימין. במשולשים יש מפרק כדורי בחלק התחתון, תפוח בעצם, שנקרא תפוח בול ג'וינט, יש הרבה מצבים של חופשים בחלק הזה, ויש שני בוקסות באזורים האלה. זה לגבי משולש, תקינות, רעשים, אלה ואחד דברים, חופשים ודברים כאלה, דברים שנבדקים במוסך. יש לנו עוד דבר שהוא נושא רגיש, זה עניין של מסרק ההגה. מסרק ההגה זה בעצם המכלול שמקבל על ידי מוט היגוי שמגיע מגלגל ההגה, על ידי מוט עם מפרקים למסרק ההגה, שבעצם מחלק את התנועה לצד ימין וצד שמאל. יש גם הגברה בהיגוי על ידי משאבה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. בעצם אנחנו צריכים לבדוק את תקינות של הגומיות, גומיות האבק בעצם שלא קרועות, כי ברגע שהן יקרועות ייכנס לכלוך למסרק וייצור לנו נזק. יש הרבה מצבים של מסרקי הגה שנוזלים, חשוב וכדאי לטפל בהם. כמו שנוזל שמן, יכולים להיכנס גם כל מיני מזהמים אחרים, מים, בוץ, וליצור לנו נזקים במסרק עצמו. בעצם זה ציר שהוא חשוב מאוד שיהיה מאוד מאוד נקי. מעט מים או בוץ ודברים בסגנון הזה יכולים ליצור חלודה באזורים האלה, ואז לא ניתן אפילו לשפץ את מסרק ההגה. זה המוט מייצב, מתחבר מהמוט פיתול עצמו, בינו לבין הבולם, וככה מרסן את לרוד הרכב. טוב חברים, אז טיפ אחרון לסיום ממני אליכם, זה לפני שאתם יוצאים לטייל ומעמיסים את הרכב ונוסעים עם כל המשפחה, תעשו טובה, קחו בדיוק 10 דקות, תעשו בדיקה ויזואלית למכלולים כמו שהסברתי. מתחילים בנוזל הקירור, אין איזשהו סדר קבוע, כן? אבל תתחילו בנוזל קירור, תבדקו שמן מנוע, תראו שאתם בטופ, תראו שלא חסר שום דבר, תראו את מצב קעקע רדיאטור. אפשר מי שרוצה די פשוט לפרק מסנן אוויר, 4 קליפסים פשוטים מאוד, לפתוח, לראות שהוא לא מאובק, גם אם כן אפשר לתת איזה כמה מכות קטנות, להוציא ממנו את האבק.
לבדוק שם המנוע, נוזל קירור, להסתכל על נוזל בלמים. דבר חשוב נוסף, לרדת שנייה מתחת לרכב, לקחת איזה פנס, להסתכל שאין איזשהו משהו שנוזל, משהו דרסטי שאתם רואים, לפני שאתם יוצאים ונתקעים עם כל המשפחה. אני רוצה לומר לחיוב שזו קבוצה מדהימה, ואחלה אנשים, אנשים ברמה מאוד מאוד גבוהה, מאוד איכותיים, אני מדבר על כולם, כולל כולם, לא רק מנהלים או משהו בסגנון. אז שוב, זה אחלה, אחלה אנשים, אני מאוד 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 נהנה מהחוויה עם לקוח ולקוח, גם שמעריכים אותנו מאוד. אז תשמרו על הרכבים, קחו את הטיפים החשובים האלה, תיישמו אותם, בדיקות די פשוטות, טפלו ברכב כמו שצריך, תחסכו לכם כסף וזמן יקר על תקלות שיכולות לעלות הרבה מאוד, בכוונה אני אגע בזה שוב, קק מסכן למנוע. אז בהצלחה חברים.